תנו לי לספר לכם בדקה איך חוקית הולכת לשפר את חוויית הקנייה של המטבח החדש שלכם. זו טלי. טלי רוצה לקנות את המטבח החדש שלה, ועכשיו היא תענה על כמה שאלות שיעזרו לנו להבין מה היא רוצה. כן, חייב את הפרזול הכי יקר, זה הכי חשוב. מה נהיית לי בבינה גדולה בפרזולים? רגע, המודד הגיע. שבי, אני אפתח. אהלן. אחרי שהבנו את הרצונות של טלי, היא בוחרת 2 מעצבים מתוך המבחר שיש באוקית. יא, באמא שלי, בחרו בי לעיצוב הזה. הפעם העיצוב שלי ינצח. נראה אותך. מעצבות. יש לכן עד 3 ימים לעצב הדמיה ראשונית למטבח של טלי. ברגע שיש לנו תוכנית סופית, כל מה שנשאר זה לבחור יצרנים. מה, אבל יש מלא. תבחרי 3. עכשיו יש לכם 3 הצעות מחיר מהחברות הנבחרות שלכם. נשאר רק להחליט ממי אתם רוצים לקנות את המטבח. ככה זה כשהכוח בידיים שלכם. אז את נשארת לארוחת ערב או מה?